אז אני מתחילה. אז שלום לכם, שמי מירב יוסף לוי, לידרית בחברת ז'נס גלובל, ומה שאנחנו נעשה אני חושבת שזה יכול לקחת רבע שעה, לא יותר, זה נבין קצת את התוכנית העסקית ואיך עושים כסף בז'נס. אני לא אכנס לכל הנישות, אבל את הגדול, מה שצריך לדעת בהתחלה, מי שרק נכנס לעסק ורוצה להבין מה נגד מי נגד מי, זו המצגת בשבילו, ותחזרו על זה כמה פעמים והדברים ישבו. אז אנחנו נתחיל. אז יש בז'נס כמה ערוצים להרוויח, ואני אעבור, אני חושבת, על 4 הראשונים, ונתחיל. אז קודם כל, יש לנו את האפשרות למכור ריטייל, זאת אומרת, לקנות בזול מז'נס, ולמכור לפי המחיר מומלץ לצרכן, יש כאלה שמוכרים גם יותר, ללקוח. אבל לא מוכרים פחות, בוא נגיד, מהמחיר המומלץ לצרכן, וז'נס מאוד עומדים על כך. יש מסמך שמראה כל מוצר, מה המחיר שלו ומה המחיר המומלץ. אני אשתף אותו אחרי זה בקבוצה, שתוכלו גם לראות את המחירים. מה אנחנו יכולים לעשות בדבר כזה? אנחנו יכולים לשלוח מישהו לחנות שלנו. החנות שלנו זה www. השם משתמש שלנו בז'נס.global.com, ובעצם כשאנחנו שולחים למישהו את הלינק הזה, הוא יכול לקנות, במקרה הזה נתתי דוגמה של סרום, אנחנו משלמים על סרום $84, למחיר לצרכן זה $135, הלקוח שמגיע לדף מחירה הזה, הוא יראה את המחיר $135, הוא יוכל לעשות את ההזמנה לבד, על זה יתווסף כמובן מיסים ומשלוח, במקרה שלנו כרגע אין מיסים בישראל, אבל רק עוד משלוח, וז'נס תשלח לו את המוצר הביתה, ותכניס לחשבון שלנו את ההפרש הזה, את $51, שזו העמלה שלנו. אז זה פשוט עובד בכל העולם, ועובד לפי האתר, כמו שאמרתי, www.שם-המשתמש-שלכם.zhnesglobal.com. זה 1. 2. יש צירוף לקוח או מפיץ. הצירוף בדרך כלל נעשה על ידי חבילות שמובנות מראש. החבילות האלה נמצאות בבק אופיס שלכם, זה הדרכה נפרדת. אבל אנחנו רואים כאן את החבילות בטבלה. אני אוהבת לחלק את זה מבחינת הספר שאנחנו עושים, זה לקוח שרוצה רק להתנסות במוצרים, קונה את ערכת הבייסיק שעולה $209, אנחנו מרוויחים על כך עמלה מיידית $25. כל החבילות העסקיות שאנחנו רואים אותן כאן, אני במקום להשתמש בשמות, אני אומרת קטנה, בינונית, גדולה, ענקית, במקרה הזה, אנחנו רואים את המחיר. המחיר ללקוח $509, אנחנו מרוויחים $100. כשהחבילת ג'מבו היא $809, אנחנו מרוויחים $200. כשהחבילה הגדולה, האמבסדור קונים אותה, זה $109, אנחנו מרוויחים $250, ועל הענקית אנחנו מרוויחים $200. כך שבעצם כל עמלה של צירוף של חבילה, מביאה אותנו לעמלה מיידית. אז זה בונוס שהוא נורא מגניב, ואם אנחנו עובדים חזק ומביאים 4 מפיצים, נניח בחבילה של אמבסדור, אנחנו יכולים לעשות $1,000 בחודש מהעמלה הזאת. אז זה באמת על הצירוף של החבילות שז'נס בונה אותה מראש. החבילות מופיעות בבק אופיס שלכם, זו שוב הדרכה נפרדת, יש שם פירוט של הכל. כשקונים את החבילות האלה, גם קונים אותם עם דרגה. עכשיו אנחנו תכף ניכנס לדרגות, והדרגה הזו נותנת בונוס נוסף, אני אסביר על זה אולי קצת בהמשך. אז מה שאנחנו רואים כאן זה את העמלה הבונוס המיידי, ואנחנו רואים גם בעמודה האחרונה נקודות. כל חבילה שנקנית, היא מתורגמת לנקודות, אנחנו רואים את זה בייסיק זה 100 נקודות, החבילה הקטנה הפר זה 300 נקודות, האמבסדור זה 500 נקודות, וברגע שמישהו קונה את אחת מהחבילות, הנקודות האלה הן עולות למעלה, זאת אומרת למי שצירף אותו ולכל השרשרת של המפיצים מעל. הנקודות האלה לא מגיעות למפיץ עצמו שמצטרף, אלא הן עולות למעלה. ותכף נבין את המשמעות של זה באמת בעמלה היותר משמעותית בז'נס, שזו העמלה הקבוצתית. אז עכשיו, כשרוצים להצטרף לז'נס, לא משנה באיזה מדינה חוץ מארצות הברית, עולה להצטרף $29.95. כרגע בישראל זה ירד $1, אני לא יודעת מה קורה במדינות אחרות. בארצות הברית זה $49.95, כי מקבלים שם גם ערכה ו-USB עם חומר על החברה, זו ערכת הצטרפות שהיא קצת אחרת. אבל כדי להצטרף לחברה,
צריך לשלם את $30 הזה, אצלנו כרגע זה יורד לדולר, אנחנו רואים ברישום, כשאנחנו מצרפים מישהו, אנחנו רואים $30, אבל בסופו של דבר כשמגיעים לדף התשלום, אנחנו רואים שזה יורד לדולר. כרגע זה לא רלוונטי, אבל תדעו שזה קיים וזה יכול גם לחזור. ואז אנחנו מתחילים לבנות את הרשת שלנו, ואני כרגע מתייחסת אליכם, למי שמאזין למצגת הזו, את או אתה כאן למעלה, זה הארגון שלכם. לכל אחד מאיתנו יש שני צדדים, ימין ושמאל. ומה שאנחנו צריכים לעשות, זה לפתח את שני הצדדים האלה, וככה לעשות את העמלות הקבוצתיות שלנו. אז קודם כל, ברגע שהאדם מצטרף לעסק, כמו שאמרנו, יש כמה סוגים של חבילות, אנחנו ראינו אותם בטבלה לפני. המחירים הם לא כוללים מה שאתם רואים כאן כרגע, הם לא כוללים מע"מ ומשלוח, הם זהים בכל המדינות המחירים האלה, רק בכל מדינה המע"מ והמשלוח הוא שונה. סליחה. ואז אנחנו, בעצם המטרה הראשונה שלנו זה להפוך להיות אקזקיוטיב. במילים אחרות, להביא את הראשון שלנו בימין ואת הראשון שלנו בשמאל, שזה מה שאתה עשית, אמירם. אז, וזו המטרה שלך כרגע, סימה. אז בואו נראה. אני מביאה דוגמה. אני הצטרפתי לעסק ועכשיו הבאתי את הראשון שלי, אבי שמו. אבי רוצה לעשות את העסק, ישבתי, הסברתי לו את החבילות, הוא בחר את החבילה שנכונה עבורו, חבילה של $800. אני קיבלתי, את הוורוד, קיבלתי $200 מיידי על הצירוף של החבילה הזאת. וכמו שאמרנו, לכל חבילה יש נקודות, הנקודות האלה 400 הן עולות למעלה. אבי הצטרף לחבילה של 400 נקודות, הנקודות האלה, אני אראה אותן בתוך העסק שלי, ובכל גם מי שמעלה שכרגע אנחנו לא רואים את זה, זה תכף יהיה יותר ברור בהמשך. ואז אני מביאה את הצד הימין שלי, הבאתי את אסנת, אסנת היא רק לקוחה שרוצה להתנסות במוצרים, היא קונה את ערכת הבייסיק של $200, ואני מקבלת על הצירוף הזה $25 מיידי, הערכה הזו שווה 100 נקודות, ה-100 נקודות האלה עולות גם אליי למעלה, וככה בעצם הפכתי להיות אקזקיוטיב. וברגע שאני הופכת להיות אקזקיוטיב, אני זכאית לקבל את העמלות הקבוצתיות, שתכף אני אסביר איך הן מתורגמות. אני ממשיכה. אבי הוא הראש של הארגון שלו, וגם לאבי יש שני צדדים, ימין ושמאל. ומה שהוא צריך לעשות זה לצרף את השני ראשונים שלו. והנה הוא מצרף את השני ראשונים שלו, אסף ותומר. אסף ותומר גם רוצים לעשות ביזנס, לעשות עסק, הם מבינים שהחבילות הנכונות והחבילות העסקיות, הם מצטרפים בחבילות, כמו שאבי עשה, הם שואלים אותו מה עשית, אני הצטרפתי בחבילת הג'מבו, שהיא $800, הם מצטרפים גם. ומה שקורה, אבי במקרה הזה, הוא זה שיקבל את הבונוס המיידי. מכל אחד מהמצטרפים האלה הוא יקבל $200, כלומר $400. הנקודות, כמו שאתם רואים, של אסף ותומר, הן עולות למעלה. זאת אומרת, אבי בארגון שלו, הצטבר לו עכשיו 800 נקודות, ואני בארגון שלי למעלה, הצטברו כבר 1200 נקודות. אוקיי? עכשיו אנחנו נסביר את הבונוס הזה של העמלה הקבוצתית. ז'נס מחשבת כל הזמן כמה נקודות יש לכם בקבוצה בצד שמאל, וכמה נקודות יש לכם בקבוצה בצד ימין. וברגע שהיא מזהה שבסך הכל יש לכם צירוף של 600 נקודות בצד אחד, ו300 נקודות בצד שני, היא מזכה את החשבון שלכם בעמלה של $35. זה משהו שהוא קורה כל הזמן באופן שוטף. זאת אומרת, ברגע שאתם תיכנסו לבק אופיס שלכם, ונעשה את זה אולי הדרכה נפרדת, אתם תראו כל הזמן כמה נקודות אונליין יש לכם בצד שמאל שלכם, וכמה נקודות אונליין יש לכם בצד ימין שלכם. וכל פעם שהמחשב יגיע לצירוף של 600-300, וזה לא משנה באיזה צד, הוא יזרים לחשבון שלכם $35. זו עמלה מאוד עוצמתית, ואנחנו תכף נבין גם למה. אז בואו נראה מה קורה כרגע בדוגמה שהבאתי כאן. יש לנו 1200 נקודות בצד שמאל, ואני מדברת על הארגון של מי שנמצא למעלה, מה שרשום למעלה, האתה. ו100 נקודות בצד ימין. זאת אומרת שכרגע אין זכאות לבונוס הזה, עדיין לא הגענו למספיק נקודות בצד ימין. ואז יש לנו את אסנת, ואסנת מצטרפת, אמרנו, בצד ימין, היא מתחילה להשתמש במוצרים שלנו, הפנים שלה נראות נפלאה, והיא מתחילה לספר לחברות שלה, כי הן שואלות אותה מה עשית בפנים, והן אומרות גם אנחנו רוצות, ומביאה שתי חברות, את שרון וליאת,
שבדיוק כמו אסנת, הן לא עושות עסק, הן בסך הכל רוצות ליהנות מהמוצרים הנפלאים של ז'נס, והן קונות את חבילת הבייסיק. במקרה הזה, אסנת תקבל באופן מיידי $50, נכון? $25 על כל אחת. מה שהיא יכולה לעשות בכסף הזה זה לקנות סרום או מוצרים נוספים שלנו, כי הצטברו לה שם, ככל שהיא תמליץ, הצטברו לה שם עמלות וגם נקודות. בעצם בלי לדעת היא הפכה להיות אקזקיוטיב, אבל היא לא עושה את העסק, אבל זו הזדמנות כמובן לפתוח ללקוח את האוזן ולהגיד לו, רגע, תשמע, אתה יכול גם לעשות פה ביזנס. אז מה שאנחנו רואים כרגע מבחינת הנקודות, זה שבצד אחד יש לנו, בצד שמאל, 1,200 נקודות, ובצד ימין יש 300 נקודות. זה הרגע שהמערכת זועקת באופן מיידי, יש לנו פה עמלה קבוצתית, מה שנקרא בשפה שלנו סייקלים. אז עכשיו תביני מה זה סייקלים, שימה. המחשב באופן מיידי מוריד 600 נקודות מצד שמאל, ו300 נקודות מצד ימין, ומה שקורה, מזרים לחשבון שלנו $35, שנעשים גם בזמן שאנחנו ישנים. כמו שאתם רואים, בצד שמאל נשארו כרגע 600 נקודות, זאת אומרת, מה שנשאר, העודף שנשאר לא נמחק. עכשיו נראה איך זה ממשיך. מה קורה ברגע שיש לנו אדם נוסף? הרי אמרנו, יש לנו צד ימין וצד שמאל, ואני עכשיו רוצה להביא מישהו נוסף לעסק. מה שאני יכולה לעשות, זה לצרף אותו, או בצד ימין שלי, או בצד שמאל שלי. והנה לדוגמה, אני מביאה את יעל, ואני מצרפת את יעל בצד שמאל שלי, ויעל מצטרפת גם כן בחבילה הגדולה של הג'מבו. במקרה הזה, מי שיקבל את $200 זאת אני, היא מצורפת אישית שלי. למרות שהיא נראית רחוקה ממני בטבלה או בעץ, עדיין היא צירוף אישי שלי. אז $200 יעלו לאתה, אוקיי? ולא לתומר שנמצא מעליה. הבונוס המיידי הוא למי שצרף את הבן אדם. 400 נקודות הם יעלו גם לתומר, גם לאבי, גם לי וגם למי שעליי. וזה מה שיפה בעסק הזה. מה שקורה, תומר לא מכיר את יעל. יעל אני הבאתי אותה. אבל תומר תפס את המקום לפני יעל. ופה באמת יש את המשמעות להצטרף לפני ולתפוס את המקום. אם מישהו מבין את העניין, הוא תופס מקום כמה שיותר מהר, כי מתחילים להצטבר מתחתיו אנשים שנופלים בצירופים של האפליינים שלנו, מה שנקרא בשפה שלנו ספיל אובר, אוקיי? יעל היא ספיל אובר, גם של תומר וגם של אבי, הם לא מכירים אותה, אבל הם הצטרפו לפניה, והיא נהנתה מהצירוף שלי גם כן. בואו נראה איך הדבר הזה הולך ומשתפר. כי יעל מכירה את רפי, והסיפור הזה הוא דווקא סיפור מתוך הארגון שלי. יעל מכירה את רפי, ורפי הוא איש עסקים ישראלי, שיש לו עסקי נדל"ן ברומניה. ומה שרפי עושה, סליחה, הוא מצרף את עורכת הדין שלו ברומניה, שקוראים לה אירינה. והנה לדוגמה, איך עסק הופך להיות בינלאומי בלי שאני מכירה מישהו ברומניה. אני לא מכירה את אירינה ברומניה, אני מכירה את רפי דרך יעל. והנה העסק שלי קפץ לרומניה, ואני עובדת באופן צמוד עם המצורפת הזאת ברומניה, ובעצם כל רכישה שאי פעם תעשה ברומניה, שיצאו מתוך הלידרים הראשונים האלה שיש לנו ברומניה, יביאו למערכת שלנו נקודות. הם יביאו נקודות גם בצירוף, אוקיי? והם יביאו גם נקודות במוצר החודשי שלנו. הרי כולנו נמצאים על מה שנקרא אוטושיפ, על מוצר שמגיע אלינו באופן קבוע כל חודש. המוצר הזה עולה לנו כ$100, מבחינת ניקוד במערכת זה 60 נקודות. כך שכל מפיץ שנמצא פה בתוך המערכת, או לקוח שקונה מאיתנו באופן קבוע, מוסיף לנו נקודות נוספות אל המערכת מלבד ה-400 האלה וה-100 שאנחנו רואים כאן. כל לקוח שנמצא פה, כל מפיץ שנמצא פה, כל מוצר שנקנה בתוך הקבוצות האלה, כולל האוטושיפ שלנו, מוסיף עוד נקודות כל הזמן וכל הזמן וכל הזמן למערכת. אז מה שקורה במקרה הזה, כמו שאנחנו רואים, כל הארגון שלי בצד שמאל, בין אם זה אבי, תומר, יעל ורפי וגם כל מי שמעליי, ייהנו ממה שקורה ברומניה. וזה פשוט אדיר. זה באמת דוגמה איך עסק הופך להיות בינלאומי, בלי שאתה מכיר אנשים בכלל במדינות האלה. וזה מאוד מרגש. אנחנו נתקדם. הבונוס הנוסף שאני רוצה לספר לכם עליו זה בונוס המנהיגות. וכאן באמת זה תלוי דרגה.
אנחנו רואים כרגע, אם תשימו לב את הדרגה השלישית, זו דרגת אקזקיוטיב, אוקיי? האקזקיוטיב זו הדרגה הראשונה שאנחנו רוצים להגיע אליה, כי בלי להגיע לאקזקיוטיב אנחנו לא נקבל סייקלים. אני מזכירה, אקזקיוטיב זה להביא את האחד בימין שלנו, אחד בשמאל שלנו. ואז אנחנו עולים בדרגות. איך עולים בדרגות? זה תלוי כמה אנשים אנחנו מביאים, וכמה אנחנו מלמדים אותם לצרף מהר שניים, להפוך אותם לאקזקיוטיב. אני לא אעבור איך מגיעים מכל דרגה לדרגה, יש חוברת ומסמך שמסביר איך מגיעים לכל דרגה. אבל אני כן אסביר את הבונוס תלוי הדרגה. אז מה שאנחנו רואים זה ככה, ברגע שאנחנו מגיעים לדרגת ג'ייד, שזו בעצם הדרגה הבאה, אנחנו מתחילים, אתם רואים, יש פה 1 ו-20%. בדרגת פרל, שזו דרגה אחרת, יש 1, 20%, 2, 15%. מה זה? וזה הולך ועולה ככל שאנחנו עולים. מה זה הדבר הזה? ובואו נסביר. אני חוזרת לאותה דוגמה, לאני שצירפתי במקרה שהראיתי לכם שם 3 אנשים, אוקיי? יעל, אבי ודליה, הם השלושה ראשונים שלי, שעליהם נקרא להם את הדור הראשון שלי, קיבלתי עליהם בונוס מיידי, וקיבלתי נקודות על החבילות הצטרפות שלהם ועל האוטושיפים שלהם. והם מתחילים לעבוד, אני מתחילה ללמד אותם איך לצרף שניים, ואיך להתחיל לעשות סייקלים. כשהם מתחילים לעשות סייקלים, סליחה, אני מתחילה לקבל עמלה. כשאני בדרגת ג'ייד, אני מקבלת על הדור הראשון. כשאני בדרגת פרל, אני מקבלת על הדור הראשון והשני, ועולה הלאה. בואו נראה מה זה אומר הלכה למעשה. הדור הראשון שלי, שהם יעל, אבי ודליה, ברגע שמתחילים לעשות סייקלים, שזה $35 שהסברתי מקודם, אני מקבלת מהחברה 20% על הסייקלים שלהם. אז הנה לדוגמה יעל עשתה $1,000 בסייקלים, אני קיבלתי מהחברה $200. עכשיו אנחנו רואים את זה מיידי, כל יום. ברגע שיעל עושה סייקל $35, אני מקבלת לחשבון שלי $7, לפעמים גם $10.50, כי לפעמים נותנים גם 30%, יש כל מיני תנאים, אבל נשאר $20. זה הרעיון. כל פעם שאחד מהדאונלונים שלי עושה סייקל, אני מקבלת מז'נס 20% מהסייקלים שלו, אבל לא ממנו, לא מהמצורף, אלא מז'נס. אבי עשה $2,000 בסייקלים, אני קיבלתי $400 מז'נס. דליה לא עשתה סייקלים, לא קיבלתי עמלת מנהיגות עליה. זה הולך ומשתפר, כי ככל שאנחנו עולים בדרגה, אנחנו מקבלים גם על הדורות הבאים שלנו, כן? הדור השני שלנו, שזה בעצם אנשים שהמצורפים שלנו הביאו, מתחילים גם כן לעבוד. הם מביאים ימין, מביאים שמאל, הופכים לאקזקיוטיב, ומתחילים לעשות סייקלים. כשהם מתחילים לעשות סייקלים, ז'נס משלמת לי 15% מהסייקלים שלהם. ואני רואה את זה כל יום אונליין, שמישהו מהדור השני שלי עושה סייקל, אני מקבלת עמלה מז'נס. 15% מ$35. וזה קורה כל הזמן אונליין. רואים את זה כל הזמן. הבונוס הזה, אני רוצה להגיד, לעומת הסייקלים, הסייקלים מוגבלים ל-750 סייקלים בשבוע, שזה מדהים, אם תעשו חישוב, זה עמלה שיכולה להגיע ל$100,000 בחודש, ויש אנשים שעושים את זה, כמו שסיפרתי אתמול, הדאבל דיימונדים. הבונוס הזה אבל, הוא בונוס שהוא לא מוגבל, אם תחשבו עליו. הרי אני יכולה לצרף דור ראשון כמה אנשים שאני רוצה, בוא נגיד בתור דוגמה שהתחלתי ב10 אנשים, אוקיי? הבאתי 10 אנשים דור ראשון. אם 10 האנשים האלה יביאו כל אחד 10 אנשים, יש לי בדור השני 100 אנשים שאני יכולה לעשות עליהם את עמלת המנהיגות, אנשים שאני כבר למעשה לא מכירה. וזה הולך ומשתפר, כי ככל, הנה עוד דוגמה, למשל רפי עשה $1,000, אני קיבלתי מז'נס $150. זה הולך ומשתפר, כי הנה רומניה שפתחנו, שיושבת בדור שלישי שלי, אני אקבל 10%, וכל מה שיתפתח למטה בדורות הבאים, ז'נס משלמת לי 5% עד לדור שביעי. שזה בעצם עמלה שהיא מאוד מאוד חזקה, אם חושבים על העוצמה האדירה של הכמות של האנשים שנכנסת למערכת, ובעצם זה בונוס שהוא ממש לא מוגבל. אז זה מבחינת העמלות. זהו, אני אפתח את הרמקול. ונראה אם יש לכם ככה שאלות. דקה, נחזור לוובינר.